village sans prétention, j'ai mauvaise réputation. Je me démène ou je reste quoi? Je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant mon chemin de petit bonhomme. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. אם אבא שלי היה פרי. אבא שלי היה סלט פירות, תותים, שזה פרי אחלה שיק. בננה, שזה פרי מלא אנרגיה. אננס, שזה פרי שנראה קצת קוצי, אבל בפנים הוא מתוק, שאין דברים כאלה. סלט פירות. אם הוא היה ירק, הוא היה אולי חציל, כי מחציל אפשר לעשות מלא דברים, ורסטילי. C'était un légume, ce serait une aubergine. En hébreu aussi, c'est positif. Si c'était un fruit, je dirais que c'est une pêche, parce que les pêches, à mon goût, sont très douces. Si c'était un légume ou un fruit, je ne sais pas. Mais en revanche, s'il était une fleur, ce serait sûrement un tournesol. Le tournesol suit les mouvements du soleil. Le soleil de la connaissance, le soleil du savoir. Je le verrais bien comme un tournesol, à cause de son rayonnement, à cause aussi de son petit air, professeur tournesol de temps en temps, quand il change d'une discipline à l'autre et que c'est tellement savoureux, parce qu'il peut parler de tout. הייתי אומרת שהוא ארטישוק, כי הוא מלא רבדים ויש לו מלא עלים והוא מתעניין בכל דבר והוא גם נורא נחמד ומצחיק ויש לו גם את השטויות שלו ואנחנו מאוד אוהבים את סבא וכמובן יש לו לב כל כך רחב שאנחנו לא מפסקים להתפעל ממנו כל פעם מחדש. אם הוא היה ירק אז הוא היה אבוקדו, כי לאבוקדו יש גרעין גדול כמו הלב הרחב של סבא. חשבנו על חציל, גם בגלל האהבה השורשית שיש לך לחציל וגם בגלל השחור שחשבתי שמזכיר קצת את השורשים האפריקאים שלך. אני חושבת שאם סבא היה פרי או ירק, הוא היה אבטיח, בגלל שהוא מתוק כמו אבטיח וטעים כמו אבטיח. אם סבא היה פרי או ירק, הוא היה מלפפון, בגלל שזה היה כשאני הכי אוהבת, ואני אוהבת מאוד את סבא. פרי אתרוג. סבא, אתרוג משהו לחכמים שבעם, וסבא הוא חכם, אין מה להגיד. פרי בננה. סבא ז'יל כמו בננה? כן. למה סבא ז'יל כמו בננה? כי הוא אוהב אותי ואני רוצה לצייר לו ציור לילדת. גזר. גזר? למה הוא סבא ז'יל הוא כמו גזר? כי אני חושבת שהוא אוכל גזר. ואני חושבת שהוא אוכל גם את הגיבון שלו. גם את הגבעון של הגזר? ולמה סבא ז'יל הוא דומה לגזר? שאני חושבת שהוא גזר. Tout le monde me montre au doigt, sauf les manchots, ça va de soi. עכשיו לגבי בעל חיים שדומה לאבא, סוזן אומרת למשל, אומרת שאבא דומה לזיקית. כשמתווכחים איתו על פוליטיקה, הוא די זיקית פוליטית, הוא זורם עם כולם, הוא לא מתווכח יותר מדי עם אנשים. בסופו של דבר, רק הוא יודע מה הוא הצביע בקלפי. אני חושבת שהוא היה דוב, זה נחמד, זה מחבק. Si mon père était un animal, ce serait un ours. En hébreu, un ours, c'est très positif. אם אבא שלי היה חיה, אז לא. הוא לא היה גן חיות, הוא היה ספארי באפריקה. חיות מדליקות, אין דברים כאלה. Je dirais de Gilles que c'est plutôt un lapin parce que les lapins me paraissent gais et d'une certaine manière joyeux dans leur manière de sauter. Si c'était un animal, ce serait certainement un pivert. Gilles vous expliquera pourquoi. Si c'était un animal, je le verrais assez bien comme un cocker. C'est un chien que j'ai eu j'avais 20 ans et qui a une grande douceur, une grande présence et qui ne s'énerve jamais. וחיה, רומי? למה? כי אתה כל הזמן מתעניין, שואל שאלות ומחפש תשובות. הוא היה פלמינגו, כי הוא ממש מגניב. והוא יודע לספר המון דברים על רגל אחת.
סבא היה ינשוף, בגלל שינשוף הוא עומד אצילי כזה כמו סבא, ויש לו עיניים גדולות, כמו שסבא מאוד מאוד אוהב לחקור ולראות דברים ולנסות ולהתנסות. וגם הוא חכם, כמו שסבא הרי הוא הכי גאון במשפחה. אני חושבת שאם סבא היה חיה אז הוא היה כלב, בגלל שהוא חברותי כמו כלב, נחמד כמו כלב וחמוד כמו כלב. אני חושבת שאם סבא היה חיה הוא היה ציפור, בגלל שהוא לקח אותנו לאופרה וזה אומר שהוא אוהב לשיר, כמו ציפור, צוויץ צוויץ. תנשמת הוא רגוע, למרות כל גם אם נכנסת שבת עוד כמה דקות, הוא בכל זאת רגוע ושקט, ולדעתי זה מה שמאפיין את סבא. חתול. למה הוא היה חתול? כי תמיד יש ימים כי אני אוהב אותו והוא נחמד. כמו נמר. הוא היה נמר? כן. למה הוא נמר? כי חשבתי שיהיה כמו נמר. כן. אז כמו נמר כזה שטורף חרקים. Le jour du 14 juillet, je reste dans mon lit douillet. La musique qui marche au pas, cela ne me regarde pas. כשהייתי קטנה, עשיתי שיעורי בית בעברית, ואבא שלי בא ודיברנו על התאמות, זכר, נקבה, רבים, יחיד וכו'. הוא סיפר לי שבאנגלית אין מגדר לחפצים. זה פשוט היה תגלית. אי אפשר להסביר כמה שזה הדהים אותי, הרשים אותי, ופתח לפניי דברים חדשים, מבחינת השפה ובכלל איך אפשר להבין את המגדר. C'est quand mon père m'a expliqué qu'en anglais, les objets n'avaient pas de genre, ni féminin ni masculin. Ça a été une révélation pour moi. J'avais 9 ans et je le porte encore en moi. אני יכול להגיד על אבא שהוא היה מספר קומיקסים בהתלהבות, אלוף בלספר קומיקסים. כשהיה קורא טנטן או אסטריקס, הוא היה יודע לעשות פעלולים, קולות, לנתח היטב את התמונה, להגיש אותה בשניות, במהירות מחשבתית, להגיש אותה לילד, ותמיד הייתה הרגשה של עוד, שאני רוצה שהוא ימשיך לספר. תמיד נגיד היה מספר 10 עמודים, 10 דפים, תמיד הייתה הרגשה שאני רוצה עוד לשמוע, תמיד היה אלוף בלספר קומיקסים. Quand nous étions ensemble, assez jeunes, au scout, quand nous parlions, nous tous les deux ensemble, personne ne pouvait nous comprendre parce que nous parlions très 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 vite. Les autres étaient furieux, mais nous on pouvait se dire ce qu'on voulait, on comprenait tout. Voilà. Et heureusement que c'est plus tout à fait cette manière quand nous échangeons. ז'יל כידוע אוהב להנחיל צרפתית לכל מי שסובב אותו, ויאמר לזכותו שהוא לא מתייאש על אף אחוזי ההצלחה המדהימים. ולכן הוא מתעקש לדבר בצרפתית עם כל מי שלא יודע צרפתית, כדי שילמד את השפה הצרפתית. אז בתחילת נישואינו, עוד לפני שנולדו הילדים, ז'יל היה נוהג לדבר איתי בצרפתית. צריך להודות שזה עבד, אני קלטתי, אבל לפעמים לא הבנתי הכל. ואז יום אחד בשבת הוא ביקש ממני קווייר, ולא היה לי מושג על מה הוא מדבר. והוא ממשיך, שהוא מבקש ממני קווייר, ואני לא יודעת מה הוא רוצה. בסוף הוא צעק עליי, קווייר, קווייר! וזה עבד, כל כך נבלתי מהצעקות שלו. Quand j'étais tout petit, je ne sais pas, je devais avoir 4 ou 5 ans, je m'appelle Alexis, et Gilles s'amusait énormément à m'appeler Xixi, ce qui, moi, m'agaçait énormément. Et je m'énervais, et lui, il riait, évidemment, et je lui disais, arrête de m'appeler comme ça, arrête de m'appeler comme ça. Il me disait, oui, d'accord, Xixi, je m'arrête, et je m'énervais à nouveau. Combien il m'a agacé les premières années où il venait à la maison, quand il me demandait qu'est-ce que j'utilisais pour la cache-croûte, et que je ne connaissais rien, et que je lui disais que peu importe, tu manges ce que je te donne, et c'est moi qui assume le reste. Je ne fais pourtant de tort à personne, en n'écoutant pas le clairon qui sonne. אתה מלא בתכונות נפלאות, מה שהופך אותך אדם ממש מיוחד, ומלא אותי בגאווה אמיתית שאתה אבא שלי,
ואני חייב לומר את זה, לפני כל הקהל היקר כאן, שהגאווה הזאת, אני הולך איתה בכל מקום. ואני גודל איתה ואני צומח איתה, והיא מחזיקה אותי ונותנת לי המון כוח לעשות המון דברים, ואני ממש גאה ושמח שאתה אבא שלי, ואני אוהב אותך ממש המון מזל טוב. אני מברכת כל טוב את אבא שלי. זהו, אני מאחל מזל טוב, הצלחה רבה, אושר ואושר. Il faut te souhaiter, Gilles, une très bonne et longue continuité dans ce que tu fais, à la fois avec ta famille, avec tes amis, avec tes collègues, et que tout se passe mieux jusqu'à l'infini, si c'est possible, à l'infini, je veux dire dans les espérances, dans les espoirs et dans les réalisations. Je t'embrasse, mon frère. Voilà, Gilles, je t'embrasse et je te souhaite un bon et heureux anniversaire. ז'יל היקר, כמה אנחנו אוהבים אותך. שמחה גדולה לחגוג איתך 80. כבר 16 שנה שנכנסת לחיינו, ואני מברך על כל אחת מהשנים האלו. ז'יל, אוהבים אותך המון, מזל טוב גדול, חיבוק שנתראה. רומי? ואני ממש אוהבת אותך, ולמרות שאתה לא סבא שלי מדם, אז אני מרגישה שאני קרובה אליך, כאילו הייתי כזה. אני מרגישה ממש ברת מזל. אני חושבת שיש לי את החם הכי נפלא בעולם. והכי חם. הכי חם שיכולתי לבקש. אז אני באמת מרגישה ברת מזל שהכרתי אותך ושהצטרפתי למשפחה שלכם. המון תודה ומזל טוב. Je dirais que c'est plus les dizaines qu'il faut fêter maintenant, mais tous les années et qu'on espère qu'elles seront encore très longues. Je t'embrasse. אז אני מאחלת לסבא המון כיף ושמחה, ושילך ויגשים את כל החלומות שלו עד סוף החיים שלו, ושישאר איתנו עוד הרבה שנים, ושיהיה בריא, ושהוא וסוזי ימשיכו להיות ולאהוב ביחד, והכי חשוב, פשוט שישאר שלנו. וסבא, אני רוצה לאחל לך שיהיה לך המון מזל טוב. תגשים את כל החלומות שלך ואל תפסיק לחלום. תהנה מכל דבר שתעשה בחיים ותמיד תקיף את עצמך באנשים שאוהבים ומעריכים אותך כמו שאנחנו אוהבים ומעריכים אותך. תישאר כזה מקסים ועם לב רחב כמו שלך. תודה רבה על כל מה שנתת לי ועל כל מה שאתה עדיין נותן לי. במיוחד על כל העזרה בלימודים וכל הדאגה והאכפתיות. אז תודה רבה על הכל ואני אוהבת אותך מאוד. מזל טוב עד 120 שנה, שתחיה, ואני אוהבת אותך מאוד מנויה. אני מאחל לסבא שישאר הסבא הכי טוב בעולם, כמו שהוא, באמת. אני מאחלת לסבא המון מזל טוב בחיים, שמחה ואושר, בריאות ועד 120. סבא ז'ילה יקר, אני אוהב אותך תמיד, שיהיה לו חיים יפים ושהוא לא ייפצע. עוד, מה עוד? שתמיד אני אוהב את סבא ז'יל. את הברכה שלך. אני רוצה לברך את אותו שהוא יהיה ככה בכל השנה. מה זה ככה? הוא יהיה מה? שלא יהיה לודה ושלא יהיה לו פצע. אני רוצה לאחל שיאכל הרבה פירות ושהוא לא יהיה לבד ושגם ישמח עם כל האורחים שלו וכל הבני דודים. Quand je croise un voleur malchanceux, poursuivi par un cutéreux, je lance la patte et pourquoi le taire, le cutéreux se retrouve par terre. Je ne fais pourtant de tort à personne, en laissant courir les voleurs de pommes. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde se rue sur moi, sauf les cul-de-jatte. Ça va de soi.
Pas besoin d'être Jérémie pour deviner le sort qui m'est promis. S'ils trouvent une corde à leur goût, ils me la passeront au cou. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant les chemins qui ne mènent pas à Rome. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde viendra me voir pendu, sauf les aveugles, bien entendu.